המחלקה קונטרול היא מחלקת הבסיס של פקדי WinForms. ברשימת המחלקות שיורשות מקונטרול נמצאת גם המחלקה פורם, מחלקת החלון. נבחן את ההשלכות של הירושה הזאת בעזרת ניסוי. נאתחל אובייקט חלון ונקבע את גודלו. נאתחל גם תיבת טקסט ולחצן ונקבע את מקומם על החלון. כדי שפקד ייראה, יש להוסיף אותו לאוסף הפקדים של החלון. זהו האוסף קונטרולס שמופיע כתכונה של החלון. אם כן, נכניס לתוך האוסף קונטרולס את תיבת הטקסט והלחצן. בסוף נציג את החלון בעזרת המתודה show dialog. בהרצת התוכנית, תיבת הטקסט והלחצן אכן מוצגים. הפונקציה add של אוסף הפקדים controls מקבלת קונטרול כפרמטר. ראינו שחלון יורש קונטרול. האם נצליח להכניס חלון לאוסף הפקדים? במילים אחרות, האם נצליח להציב חלון בתוך חלון? השורות הבאות מנסות להציב חלון סאב פורם, בעל הכותרת חלון משני, בתוך החלון מיין פורם, על ידי הכנסתו לאוסף הפקדים של החלון מיין פורם. נריץ את התוכנית, ומתקבלת הודעת שגיאה. הודעת השגיאה מספרת לנו שחלון הוא טופ לבל, כלומר הוא צריך להיות בראש ההיררכיה, ולכן אין להציב אותו בתוך חלון אחר. בקיצור, אין להציב חלון על חלון. אם כן, לשם מה מחלקת חלון יורשת ממחלקת פקד? מדוע ולשם מה היה כדאי לבוני מערכת WinForms להגדיר את החלון כפקד, כשהוא לא יכול לתפקד כפקד? התשובה נמצאת בתבנית הקומפוזיט, שאותה נכיר הפעם. התבנית מתארת מבנה של עץ אובייקטים ומציעה פתרונות לבעיות שמתעוררות בעבודה עם מבנה כזה. המבנה של חלון והפקדים המוצבים עליו הוא מבנה עץ, והוא מבוסס על תבנית הקומפוזיט. בעזרתה נוכל להסביר את הירושה של המחלקה פורם מהמחלקה קונטרול. לפנינו תוכנית שמציירת על הקונסול. התוכנית בנויה לפי תבנית הקומפוזיט. ציור הוא מבנה כוכביות מאורגן היטב. בהרצת התוכנית מתקבל ציור ובו שתי תמונות, פרצוף ודגל. הפרצוף מורכב מצורות. המסגרת והעיניים הם מלבנים, האף והפה הם קווים, והאישונים הם נקודות. הדגל מורכב גם הוא מצורות. גוף הדגל הוא מלבן והמוט הוא קו. כדרכם של מושגים, הצורה, המלבן, הקו והנקודה הם מחלקות בתוכנית. בתיאור שלנו המלבן, הקו והנקודה הם צורות, ולכן יש כאן ירושה. מחלקת צורה היא מחלקת הבסיס, והשאר יורשות ממנה. מחלקת הצורה, shape, מכילה את מה שמשותף לכל הצורות. נקודת ההתחלה של הצורה מוגדרת על ידי התכונות left ו-top. אלה הם המרחקים של הצורה משמאל ומלמעלה. לצורה יש שם. מאחר שציור הוא אוסף של צורות, ניתן יהיה למצוא צורה בתוך ציור בעזרת השם שלה. צורה יכולה להכיל אוסף של צורות משנה. כך בנויה התמונה. כדי להוסיף ולגרוע צורות משנה, יש לצורה מתודות add ו-remove. מכיוון שלא לכל צורה יש בפועל צורות משנה, המימוש של המתודות האלה נדחה לצורות עצמן. בינתיים, במחלקה shape, המתודות מחזירות שגיאה. המתודה getShapes מחזירה את אוסף צורות המשנה של צורה מסוימת. אוסף הצורות, shapes, הוא מסוג רשימה, list, של אובייקטי shape. צורה מציירת את עצמה על הקונסול באמצעות המתודה draw. חשוב לזכור ששייפ לא מגדירה צורה מסוימת, ולכן אין אפשרות לממש את המתודה כאן במחלקת שייפ. מצד שני, אנחנו מעוניינים בקיומה של מתודת draw בכל המחלקות של צורות.
במצב כזה אנחנו מגדירים שהמתודה draw היא אבסטרקטית, מופשטת, וכמוה גם המחלקה shape היא אבסטרקטית. המחלקה line יורשת ממחלקת shape ומוסיפה שתי תכונות, אורך הקו והכיוון של הקו, אופקי או אנכי. התוכנית מתעלמת מקווים אלכסוניים. המתודה draw מציירת את הקו. מחלקת תמונה, picture, יורשת גם היא ממחלקת shape. המחלקה picture לא מגדירה תכונות חדשות. תמונה היא אוסף של צורות, ולכן המחלקה משתמשת באוסף שמוגדר במחלקת shape, ומאפשרת להוסיף לו צורות וגם לגרוע צורות בעזרת מימוש מחדש של המתודות add ו-remove. שימו לב, לקו אין צורות משנה. אם יעשה ניסיון להוסיף צורת משנה לקו, תופעל הפונקציה add של shape והיא תחזיר שגיאה. לעומת זאת, במחלקת picture המימוש מחדש של add מאפשר הוספה של צורות משנה. במקום להמשיך ולעבור על כל מחלקות התוכנית בקוד, נפנה כעת לתרשים המחלקות של התוכנית, ה-Class Diagram, ובעזרתו נוכל להסתכל על המחלקות במבט מלמעלה. בראש התרשים מחלקת Shape. כל המחלקות של אובייקטי ציור יורשות ממנה. החץ ממחלקת Shape אל עצמה והמילה Shapes עליו אומרים שבמחלקת Shape קיים אוסף בשם Shapes, שמכיל אובייקטים מסוג Shape. זהו כמובן האוסף של צורות המשנה. המחלקות Drawing ו-Picture מכילות פונקציות add ו-remove. אלה נקראות מחלקות ענף. מענף יכולים להסתעף ענפים נוספים, ובמקרה שלנו Drawing ו-Picture יכולים להכיל סוגים שונים של Shape. לשם מה גם Drawing וגם Picture? התוכנית שלנו רואה את הדברים כך. Drawing היא מחלקת הציור כולו. ציור מורכב מתמונות, ותמונה מיוצגת על ידי מחלקת Picture. שאר המחלקות נקראות מחלקות עלה. אין להן פונקציות add ו-remove משלהן, והן אינן יכולות להכיל צורות משנה. אם יעשה ניסיון להוסיף צורת משנה לאובייקט עלה, תופעל הפונקציה add של shape, והיא תחזיר שגיאה. נזכור בקיצור נמרץ תכונות שנוספו במחלקות שעדיין לא סקרנו. לציור אפשר להוסיף כותרת ומסגרת. לכותרת ניתן להוסיף קו תחתי. למלבן יש גובה ורוחב. לתמונה ולנקודה אין תכונות נוספות. כעת נתבונן בתרשים שונה. זהו תרשים האובייקטים שבתוכנית שלנו. התרשים מתאר את האובייקטים שמתקבלים בהרצת התוכנית. רואים בו שהציור מכיל שתי תמונות, פרצוף ודגל. לכל אחד מהם מופיעים כל מרכיביו. האובייקטים של מחלקות ענף הם בצורת מלבן, ולעומתם אובייקטי העלה הם בעלי פינות מעוגלות. מהו ההבדל בין שני התרשימים? תרשים המחלקות מייצג הגדרות. ניתן להשתמש בהגדרות האלה בתוכניות רבות ולהפיק בעזרתן ציורים שונים. תרשים האובייקטים מייצג את מה שקורה בהרצת התוכנית המיוחדת שלנו. ובאופן כללי יותר, תרשים המחלקות מייצג את ה-Design Time. כך חושבים על התוכנית כשמתכננים אותה. תרשים האובייקטים מייצג את מה שקורה בזמן ריצה, ב-Runtime, מה שמקבלים כשמריצים את התוכנית המוכנה. אובייקט ענף מכונה בספרות בשם קומפוזיט. המילה קומפוזיט מעידה על מורכבות, ואכן אובייקט הקומפוזיט מורכב מאובייקטי עלה ומאובייקטי ענף שמצידם גם הם מורכבים. מכאן קיבלה תבנית הקומפוזיט את שמה. איך נוצר הציור למעשה? נתבונן במחלקה Face and Flag Factory.
הפונקציה create face מייצרת את הפרצוף. היא בונה תמונה חדשה ומוסיפה לה את המרכיבים של פרצוף. הפונקציה create flag מייצרת את הדגל. הפונקציה create drawing מייצרת ציור ומוסיפה לו את שתי התמונות. התוכנית הראשית מקבלת את הציור באמצעות קריאה ל-create drawing. נקודות ההתחלה של הצורות השונות וכמותם הערכים האחרים תוכננו כולם בקפדנות כדי להפיק את הציור. כל הערכים ניתנים כפרמטרים לקונסטרקטורים של הצורות ומשם מוצבים אל התכונות. מחלקת Face and Flag Factory בתוכנית שלנו אינה מחלקה כללית. היא מייצרת ציור אחד מסוים. כעת הגיעה תורה של התוכנית הראשית. התוכנית הראשית מבקשת מהמחלקה Face and Flag Factory לבנות עבורה את הציור. הצגת הציור נעשית על ידי קריאה למתודה draw של הציור. המתודה draw מציירת את כל צורות המשנה של הציור על ידי קריאה למתודה draw של כל צורה. במקרה שלנו מדובר בשתי תמונות. מתודה draw של תמונה מציירת את כל צורות המשנה של התמונה על ידי קריאה למתודה draw של כל אחת מהן. כל אובייקטי המשנה של תמונה הם אובייקטי עלה, נקודות, קווים ומלבנים. מתודות draw מציירות את הצורות המתאימות. התוכנית הראשית משתמשת אך ורק במחלקת הבסיס, shape. היא לא מכירה, או לפחות מעמידה פנים שהיא לא מכירה, את כל מחלקות הציור האחרות. בזכות תבנית הקומפוזיט, התוכנית הראשית נעשית פשוטה ביותר. אפשר לראות את הדבר הזה בקוד, וגם בקלאס דיאגרם, בעזרת החץ ממחלקת פרוגרם למחלקת shape. כדי להבין את העוצמה הגלומה במבנה שבידינו, נטיל על התוכנית את המשימה הבאה. נזכור שלכל אובייקט בציור יש שם. על התוכנית לבדוק אם בציור ישנו אובייקט בעל שם נתון, נניח left eye, ואם הוא נמצא, היא תצייר אותו. נגלה בסוד שישנו אובייקט כזה. נסתכל בפונקציה find בתוכנית הראשית. המשימה שלה היא למצוא אובייקט בתוך צורה לפי שמו. הפונקציה מקבלת שני פרמטרים, צורה ושם של אובייקט שאותו יש למצוא. אם השם שייך לצורה שבפרמטר הראשון, הפונקציה מחזירה את הצורה, ובכך מצאנו את הצורה בעלת השם המבוקש. אם לא, יש לנו שתי אפשרויות. האחת, הצורה שבידינו היא ענף, ולכן נחפש את השם המבוקש בין צורות המשנה שלה ברקורסיה. האפשרות השנייה, מדובר בעלה, ולכן השם המבוקש לא נמצא. לא נרד כאן לפרטי הביצוע של הפונקציה find. הפונקציה draw shape מקבלת גם היא שני פרמטרים בדומה ל-find, צורה ושם של אובייקט שאותו יש למצוא. הפונקציה מנסה למצוא את האובייקט באמצעות find. אם הוא נמצא, הפונקציה מציירת אותו, ואם לא, היא מוציאה הודעה מתאימה. הפונקציה draw shape מבצעת את המשימה שהטלנו על התוכנית. נריץ את התוכנית עבור 3 מקרים. במקרה הראשון אנחנו מחפשים את העין השמאלית ומציירים אותה. במקרה השני נחפש את העין המרכזית. היצור שבתוכניתנו לא מצויד בעין כזאת, ולכן אנחנו מצפים להודעת שגיאה. במקרה השלישי ננסה את עין ימין. הפעם נשמיט את השורה שמציירת את הציור כולו. הנה התוצאה. שימו לב שמכל מחלקות הציור, התוכנית הראשית והפונקציות שלה מכירות רק את מחלקת הבסיס shape. מחלקות הציור האחרות יכולות להיות רבות, שונות ומגוונות, אבל לתוכנית הראשית אין עניין בכך. כל זה הודות לרעיון של תבנית הקומפוזיט.
תבנית הקומפוזיט מתארת את המבנה שהכרנו בתוכנית הציור. כעת נתאר את התבנית בצורתה הכללית ומדי פעם נשווה לתוכנית. מבנה קומפוזיט הוא מבנה נתונים בצורת עץ אובייקטים. מבחינים בשני סוגי אובייקטים בעץ, ענפים ועלים. אובייקט ענף יכול להצביע על אובייקטים שונים בעץ, חלקם ענפים וחלקם עלים. במילים אחרות, כמו שמקובל בדוטנט, אובייקט ענף מכיל אוסף של ענפים ועלים. אובייקט עלה לא מצביע על אובייקטים בעץ. עלה נמצא בתוך אוסף האובייקטים של ענף. תרשים האובייקטים הכללי של התבנית דומה לתרשים האובייקטים של תוכנית הציור. מהן המחלקות שמהן נגזרים האובייקטים בעץ? בתרשים המחלקות יש לנו 3 שחקנים. השחקן האחד הוא מחלקת קומפוננט, שמכילה את כל מה שמשותף לענפים ולעלים. שני השחקנים האחרים הם מחלקת קומפוזיט, מחלקת הענף, ומחלקת ליף, עלה. שתי המחלקות, קומפוזיט וליף, יורשות ממחלקת קומפוננט. האמירה האחרונה היא בעלת חשיבות גדולה בתבנית הקומפוזיט. מחלקות עלה ומחלקות ענף יורשות כולן מבסיס משותף. השם שניתן למחלקת ענף, קומפוזיט, מעיד על המבנה כולו. העץ כולו הוא קומפוזיט, וכל ענף הוא קומפוזיט בפני עצמו. זהו בדיוק המבנה שבתוכנית הציור. המחלקה המקבילה לקומפוננט היא shape, וממנה יורשות כל המחלקות האחרות. יש לנו 2 מחלקות קומפוזיט, drawing ו-picture. השאר מחלקות עלה. בתרשים המחלקות שלפנינו, הקליינט מייצג את המחלקה שמשתמשת בעץ. הקליינט מכיר אך ורק את מחלקת קומפוננט. בתוכנית הציור, התוכנית הראשית משמשת בתפקיד הקליינט, והיא מכירה אך ורק את מחלקת shape. הפשטות של הקליינט היא מטרה חשובה של תבנית הקומפוזיט. המצב הטוב ביותר הוא שהקליינט יכיר אך ורק את מחלקת הבסיס, המשותפת לכל המחלקות במבנה. נחזור לשאלה שבה פתחנו. לשם מה מחלקת פורום יורשת ממחלקת קונטרול? המבנה של חלון והפקדים המונחים עליו הוא מבנה עץ, ולכן בוני מערכת WinForms החליטו לתכנן את העץ כמבנה קומפוזיט. מחלקת הבסיס של המבנה היא המחלקה קונטרול. במחלקה קונטרול מוגדר אוסף פקדים, האוסף קונטרולס. כל מחלקות הפקדים ב-WinForms יורשות ממחלקת קונטרול. חלק מהפקדים הם עלים, הם לא מכילים פקדים נוספים. דוגמאות לכך הם הלחצן ותיבת הטקסט. החלק האחר הם ענפים, פקדים שמכילים בתוכם פקדים. דוגמה בולטת לכך אפשר לראות בפקד הטבלה, הגריד. הוא יכול להכיל תיבות טקסט, לחצנים, תיבות קומבו ובעצם כל פקד. בשורש העץ נמצא אובייקט החלון, הפורם. חלון יכול להכיל פקדים ולכן גם הוא יורש קונטרול ויש לו אוסף קונטרולס. הירושה של פורם מקונטרול לא מחייבת שהחלון יתנהג כמו פקד באופן מלא. משמעות הירושה היא שהחלון מתנהג כמו פקד בחלק ממאפייניו. המתודה add של אוסף הפקדים בחלון מחזירה שגיאה כשמנסים להוסיף חלון לאוסף. מכיוון שבמקרה המיוחד של חלון החליטו המתכננים שאין משמעות להצבת חלון על חלון. האם היה מן הראוי לעשות כך גם בתוכנית הציור? האם כדאי לכתוב את מחלקת הציור כך שציור יכול להיות אך ורק טופ לבל ולעולם לא להיות מונח בתוך אובייקט ציור אחר? השאלה היא כמובן שאלת דיזיין. בתוכנית שלנו אין הגבלה כזאת. אבל האם באמת אין משמעות להצבת חלון על חלון? נסתכל בחלון הראשי של אקסל. פתוחות בו 2 חוברות עבודה. התכונות הבאות יבהירו לנו שמדובר כאן בהנחת חלון על חלון.
לחוברת העבודה יש לחצני הגדלה, הקטנה וסגירה. לחוברת יש תיבת בקרה, Control Box. החוברת לא יכולה לצאת מגבולות החלון הראשי. ברור אם כן שחוברת העבודה נמצאת בחלון שמונח על החלון הראשי. תצוגה שבה חלונות משנה מונחים על חלון ראשי נקראת תצוגת MDI. האם אפשר להקים מבנה MDI ב-WinForms? התשובה היא שאפשר, והדבר קל מאוד. הנה התוכנית שבה פתחנו בשינויים קלים. נזכיר בקיצור את המהלך. התוכנית מגדירה חלון בשם MainForm ומוסיפה לו תיבת טקסט ולחצן. התוכנית מגדירה חלון נוסף בשם SubForm שאותו ננסה להוסיף לאוסף הפקדים של MainForm. בגרסה שלפנינו נוסיף לייבל לחלון SubForm עם הכיתוב SubForm באדום. כעת נוסיף את השורה subform.toplevel שווה false. התכונה top-level היא תכונה בוליאנית של החלון שקובעת האם אובייקט החלון חייב להימצא בשורש העץ. בהצבת ערך שקר לתכונה אנחנו קובעים שמותר לחלון להימצא בתוך העץ ולא רק בשורש. חלון הוא בלתי נראה בברירת מחדל ולכן דרושה לנו גם השורה הבאה subform.visible שווה true. נוסיף את החלון SubForm לאוסף הפקדים של החלון MainForm ונציג את MainForm באמצעות המתודה showDialog. נריץ, והנה הצבנו חלון על חלון. הדוגמה הבאה מגלה את העוצמה הגלומה במבנה הקומפוזיט ב-WinForms. במחלקה קונטרול מוגדרת מתודת refresh. המתודה מרעננת את התצוגה של פקד ושל כל פקדי המשנה שלו, אלה שמוכלים בו. רענון כזה דרוש אם התצוגה השתבשה, מפני ששמו עליה חלון אחר כלשהו. במקרה כזה מערכת .NET קוראת לפונקציית refresh של הפקד, שמכיל את השטח המשובש. הפקד שהשתבש עשוי להכיל בתוכו חלונות. השימוש בתבנית הקומפוזיט מקל מאוד על כותבי המתודה refresh. כל מה שעל המתודה לעשות הוא לרענן את הפקד שעליו היא נקראה ואת אוסף הקונטרולס שלו, מבלי לבדוק אם מדובר בפקדים או בחלונות ומבלי להכיר מחלקות ספציפיות, שהרי כולן יורשות קונטרול ולכן מכילות מתודת refresh. כעת נציג תרשים מחלקות של מבנה הטופס והפקדים. בראש התרשים המחלקה קונטרול, מחלקת הבסיס, עם האוסף קונטרולס. בתחתית התרשים המחלקות היורשות, וביניהן המחלקה פורם ומספר פקדים. התרשים דומה לתרשים המחלקות של תוכנית הציור, אבל מעט שונה ממנו. מחלקת פורם וגם מחלקות הפקדים יורשות ממחלקת קונטרול לא באופן ישיר, אלא דרך מחלקות ביניים. ישנם הבדלים נוספים. לדוגמה, האוסף קונטרולס הוא פאבליק ולא פרוטקטד כמו בתוכנית הציור. פונקציות add ו-remove שייכות לאוסף ולא למחלקת הבסיס קונטרול. בתוכנית הציור, add ו-remove שייכות למחלקת הבסיס. ואחרון חביב, ניתן לאסור על אובייקט פורם להיות בתוך העץ. בתוכנית הציור אין איסור דומה. האם המבנה בצורתו הזאת עדיין ראוי להיקרא מבנה קומפוזיט? התשובה חיובית, ונזכיר כאן את רוח הדברים שנאמרו בפרק הקודם על תבנית הסטרטג'י. תבנית היא פתרון כללי. כשיש לנו בעיה שנראית כמתאימה לפתרון על ידי התבנית, אנחנו מנסים להתאים את התבנית, בתקווה להגיע לפתרון הבעיה. המבנה הכללי יישאר דומה, אם כי הוא עשוי להשתנות במידה מסוימת. פרטי מימוש עשויים להיות שונים בשימושים שונים של התבנית. לסיום נציג מספר שאלות לעיון, למחשבה ולתרגול. המבנה של חלון ופקדים קיים גם ב-WPF.
מערכת החלונות של .NET 3. במה דומה ובמה שונה המבנה ב-WPF מהמבנה ב-WinForms? האם אפשר להקים מבנה MDI ב-WPF? שאלה שנייה. ב-ASP.NET מניחים פקדים על דף. האם ניתן להניח דף על דף ב-ASP.NET? השאלה השלישית. בתוכנית הציור האוסף Shapes של מחלקת הבסיס הוא Protected. ב-WinForms האוסף Controls של מחלקת הבסיס הוא Public. מהם השיקולים לכאן ולכאן? שאלה מספר 4. בתוכנית הציור האוסף Shapes מוגדר במחלקת הבסיס. אם כן, הוא קיים גם עבור אובייקטי עלה, כשלמעשה אין בו צורך. האם אפשר לחסוך ולהגדיר את האוסף רק במחלקות הענף? שאלה מספר 5. תרגיל. נטיל על תוכנית הציור את המשימה הבאה. נתון אובייקט בעץ ושם של אובייקט לחיפוש. אנחנו מעוניינים לדעת האם האובייקט לחיפוש נמצא ברשימת אבותיו של האובייקט הנתון. לשם כך יש לכתוב בתוכנית הראשית פונקציה שמקבלת את שני הנתונים כפרמטרים ומחזירה ערך בוליאני מתאים. דוגמה, נתון אובייקט ששמו nose. האם אובייקט בשם face הוא אחד מאבותיו? עיון בתוכנית הציור במחלקה Face and Flag Factory מראה שאכן nose הוא צאצא של face. nose איננו צאצא של flag. לצורך התרגיל מותר להוסיף מידע למחלקות התוכנית. השאלה השישית גם היא תרגיל. הפרצוף, הדגל, העין, האישון, האף והפה גם הם מושגים בתוכנית. אבל תוכנית הציור לא מגדירה עבורם מחלקות. הגדירו את המחלקות המתאימות ושלבו אותן בתוכנית. שנו את תוכנית הציור כך שהמחלקה Drawing תהיה Top Level. משמעות הדבר היא שאסור להוסיף אובייקט של המחלקה Drawing לאוסף של מחלקה שיורשת מ-Shape.